היום מסביעה כבר ממשלת השינוי. שימו לב, משמיים סירבו שנדע, כל התירוץ שהעם רוצה שינוי לא יבוא לזה ביטוי. רק 60 חברי כנסת קנויים, מושפעים מתוך שנאה, מתוך שחיתות המידות של שקר ורמאות. 60 אצבעות בלבד. לא רוב, לא 61, אפילו לא רוב זעום. פשוט רוב יחסי. 59 מתנגדים. בודקים את זה בממשלת אחדות. תשימו לב לצביעות שבדבר ולשקר שבדבר. אנחנו למדנו בגמרא דבר חדש, שמנו לב רק לאחרונה. הגמרא מספרת לנו בסרט סנהדרין צדיקט, רבי יוחנן ועוד המורים, אמרו, אנחנו רוצים להיות, רוצים שמשיח יבוא, אבל אנחנו אישית לא רוצים להיות נוכחים בשעת מעשה. כל כך הרבה גזרות, כל כך כפיים יהיו, אנחנו לא רוצים להיות בשעת מעשה. בסוף אמרה, אני כן רוצה להיות, עדיין לי אפילו שיהיה בצל, ללח החמור של המשיח, לא צל צלו של חמור של המשיח, אלא צל גדלים של חמור של המשיח. רבי יוסף כאן קבע לנו הודעה מאוד חשובה. יש חמור של המשיח ויש גדלים של החמור של המשיח, יש שני שלבים. ולכן, אם אנחנו נתבונן היטב, נוכל לא להבין מה שקרה כאן. לא זכינו אפילו שנתניה יהיה חמור של המשיח. ועבר קבוצה שנקראת הגדלים של החמור של המשיח. איזה חוקים נגד התורה, נגד היהדות, רפורמים, ערבים, הכל. בדיוק אפשר לקרוא לזה מות משיח בן יוסף. אף פעם שיש לנו, כמו נוכל ליישב את הסתירה. צד אחד אמר לנו שמשיח בן יוסף לא ימות, עד שני אמור להמשיך להתפלל שלא ימות, איך זה יתרחם? אותם אנשים שאמרו שהוא לא ימות, אמרו להמשיך להתפלל שלא ימות. כוונה כנראה, יש מוות חלקי. מוות הציונות, הציונות בגימטריה 567. היא למעשה משקפת את הטעות שלנו, של היהדות התורנית, שלא עשתה את המדינה. משיח בן יוסף זה 566. הציונות עצמה, במטרה שלה היא אמיתית. המתייבנים, בדיוק, פחות פחות. זה הציונות, הציונות האמיתית. אבל הציונות גם היה תפקיד היסטורי, לקחת את הכוח האלוקי שניתן לעם ישראל ולא שום, לא השתמשנו בו נכון, הם לקחו אותו והשתמשו בו במידת מה. זו נקודה אחת. נקודה שנייה, אני רוצה כאן להמשיך הלאה להסביר את זה. יש לנו כאן את הגדלים של החמור. הגמרא מספרת לנו מסכת כתובות. רבי יוחנן בן זכאי ראה את הבא של העשיר הגדול, מקדימון בן גוריון, לקטת שעורים מתוך גדלי בהמת ערבים. אמר רבי יוחנן בן זכאי, אשריכם ישראל, בשעה שאתם עושים רצונו של מקום, אין אומה ולשון יכולים להשתלט עליכם. אם אתם אין עושים רצונו של מקום, שהקדוש ברוך הוא ביד אומה שפלה, ולא רק ביד אומה שפלה, אלא ביד בהמתם של אומה שפלה. קורא זה הכוונה גדלי החמור. אמנם רב לזר אומר, אני נשבע, שראיתי אותה, לא בתוך הגדלים, אלא רק מתלפי סוסים, לא חמורים, הסוסים. הוא רוצה לומר, לא ארגן לשפט כל כך חמור. אבל פשטות הגמרא, משמע, בגדלי החמור. זה נקרא שהגענו לשפט. אכן, כתוב, הרוחם הקדוש מביא את הפסוק בדניאל, ושפל אנשים יקים עליה. אם נסתכל טוב את הגימטריה של הדברים, זה מדהים. ושפל אנשים יקים, יוצא בנט ללפיד, ממשלת בנט ללפיד. עליה יוצא מה שיוצא ככה. בנט, השם הפרטי שלו זה נפתלי. איך כתוב בתורה? נפתלי איילה, יחד עם איילה, איילת, שותפה שלו לפשע, איילה. נפתלי איילה, שלוחה, נותן עם רשבה, לא אומר עם רשבה, נותן. הדיבורים שלו הם דיבורים יפים, אבל למעשה הוא לא מקיים את הבטחות שלו. רק נותן למשפר, לא עושה למשפר.
הוא מדבר עם השפר, נותן. וכל מה שהוא עושה, מדבר. מבטיח כל ההבטחות שלו קיימו, אחת לאחת. אמנם, נראה שכל הדברים האלה זה כדי להכשיר את הקרקע למשיח. רק לא ביבי, שלושת המילים, רק לא ביבי, אם מצטרפים למספר של הגמטה של המילים, קיבלנו בדיוק משיח. וזה אני אסביר קצת מה הכוונה. גם ממשלת בנט ולפיד יוצא בגימטריה 1001. אם אנחנו לוקחים את המספר הזה של 1000, זה 1000 זה מספר מאוד חשוב. אלף זה תפקו קצת, 999 זה פי הסוד עניין גדול, אבל בגימטריה הפשוטה של 1000 זה בדיוק. משיח בן יוסף, משיח בן דוד, עם היהוד בן דוד ובני. כאילו זה סולות הדרך, זה קצת. כמו שכן אמרנו, שבל אנשים יקים עליה, יקים עליה זה כולל גם את הילד. הילד לבדה, הגימטריה שלה זה 451. מה זה 451? כמניין הטון. ישמעאל נקרא הטון. וחמור נקרא, אבל הגימטריה שלה זה הטון. זה הטון, בדיוק ישמע איזה הטון. מה שכתוב, בגלל העולם, המלכויות שישבדו את עם ישראל, כתוב, הארץ הייתה טוב, עבור חושך על פני תהום. תהום גימטריה, הטון. תהום זה ישמעאל. הטון זה נקבה. כשיוסף שלח 10 גמלים חמורים, 10 הטונות, אומר הזוהר, נאמון שלך 10 חמורים ו10 תנות, רצה להגביר את הימין על השמאל, אותנו, זה לא סלח. שינוי, בגימטריה שלה בדיוק זה השמאל, זה לא סלח. הקדוש ברוך הוא סיבב, ששם הממשלה הזאת תהיה בשם השמאל, שלא יכולו לרמות את עצמם, כאילו זה איזה מין, שמו איזה בראש, זה אדם אחד שהציל פעם של ימין. אבל הפסוק אומר, שפיין דבר שב ימינם, ימין שקר. שקם בימין בכלל, ושינו בזה השמאל. ככה, אנחנו צריכים להיות רגועים מצד אחד, למה? כמו שהגאון מן נפלה לא תוסיף, קום בתולדת ישראל. כשאנחנו הגענו לשפל, ישפל אנשים יקים עליה, כמו שאמרתי לכם, ישפל אנשים יצא גימת המדינת, זה השמות של, של ההנהגה שלהם, השמאל הזה. יקום, שפל אנשים יקום, זאת אומרת, זה שלושת המילים האלה, יוצא השם שלהם, השם שלהם, של המנהיגים השמאלנים האלה החדשים. לנוי, כל הדברים הללו כנראה באו להכשיר את הקרקע, כמו שמה יתגלה, כמו שהפסוק אומר, המלוכה והממשלה לחיי עולמי יוצא תשפ"א. אדם סופר אמר שהשפעות ירים זה תרשם פי א', ומה כתוב לפני כן? מקים עם אפר דן. אפר דן יוצא גמת המשיח בן דוד. זאת אומרת, כל הדברים הללו כנראה באים להכשיר את הקרקע. לקראת או שנתניה יחזור בגדול, אחרי שהממשלה כזאת צרה של 60 תומכים. לא יכול להחזיק הרבה במעמד. יחזור. יהיה חמור של המשיח, ולא רק בעלי חמורו של המשיח. ואם ימסור את המפתחות למשיח, או שישר צריך היה לומר ככה. כיוון שחז"ל אמרו לנו, השפל שהחז"ל אמרו שפת בעד יפה לבנות, רק בממשלה הזאת קרה, שזה נכנס בחוקי, בהסכמי הקואליציה שלהם, לפתח את התאבה שבעולם, רחמן הצן, שיא התאבה, לפתח אותו. רק בממשלה הזאת קרה. אולי לכן צריך לעבור דרך הגללים של החמור. אם לא זכינו שהחמור של המשיח יהיה המוביל, אז הגללים שלהם יהיו. זה מה שקורה. אמרנו, גללי חמור של המשיח יצא לנו, גם כן התגימת הזאת של המנהיגים הגדולים האלה, של הממשלה המשונה הזאת. אבל נזכור,
הרב יצחק ברנד מביא גם כן את ה... שם לב לפסוקים שם שיוסף שלך, כמו שזוהר אומר שזה עשרה חמורים האלה, נועדו להסביר לאבא שלו שהוא צופה לקראת המשיח, מה יהיה, כאילו שולח עשרה חמורים נגד עשר תנות. ככה זה קטע ימין. כתוב שם עשרה חמורים נוסעים כל טוב מצרים. אנחנו לוקחים את המם ששם כל השלישית יוצאת משיח, אבל זה הולך משמאל לימין, שהשמאל יביא הולך קטע, זה משמאל אלו לימין. למה בא מימין לשמאל? כי זה דווקא ירידה, אלא מה שזה יחזיר מהשמאל לימין, זה יביא את העניין של משיח. זהו, מודל גם כן יפה את הפסוקים. יוסף נתן לבנימין 300 כסף, למה? זה רוצה לחזק את הכוח הכסף. נתניהו זכה שבימיו הכלכלה של ישראל הייתה חזקה, שהשקל הפך להיות חזק ויציל לא פחות מהדולר, ובארץ עוד יותר מהדולר, ובהרבה מקומות בעולם שמעתי שהשקל עבר את הדולר. כמו מישהו שהיה באחד ארצות אירופה, מזרח אירופה, שהשקל שם הרבה יותר חשוב, אם אתה נתן למישהו מתנת שקלים, אז יותר את מה שאתה נתן דולרים היום. זאת אומרת, זה 300 שקל, מה שנתן להם 300 כסף בימים וחמש מנות, ממש קדנציות, הוא רוצה לומר. שזה, לפי דבריו, זה נגמר העידן הזה. אז זה לא קשייה. שאלו, המקובל היה שנתניה ייתן את המשפחות למשיח. כנראה עוד לא הגענו למדרגה כזאת, אלא צריך לבוא קודם כל דרך גלולי חמור של המשיח. ואז באמת, או שזה יחזור לחמור של המשיח והוא ימסור, או שכבר את התוספים שלו גמר, זה לא ברור לנו. אומרים להגידו, היום אנחנו נמצאים בפתחה של תקופה חדשה. משיח בן יוסף מת. זה כבר, הממשלה הזאת ממשלת כל אזרחיה, היא לא ממשלה יהודית, היא ממשלה של כל אזרחיה. השם יעזור, כיוון שיש לנו ידיעה שמיד אחרי משיח בן יוסף צריך לבוא משיח בן דוד, שיהיה מהפכה רוחנית, כדאי שרק נזכור דבר אחד. הנאום של נתניהו סיים בעזרת השם. לא ראיתי שאחרים יצאו, אולי כן, אולי לא, אני לא יודע שלא. אולי יש היחיד, עם החילונים, והזכיר את זה בעזרת השם. כן, שאפילו אם אני נוטה, לא לפיד, כמובן, שלא יזכיר שם שמיים, אלא אפילו בנט, נדמה לי. לא זוכר, אני לא יודע, אולי כן הזכיר, אני פשוט לא שמעתי את הדברים שלו. אבל שנתניהו מזכיר שם שמיים, אפילו שהוא כבר באופוזיציה, זה ממש לא יש כאן איזה נקודה של אמת, הוא יודע, מביא מתוך תוכו. ככל של עם ישראל זה כזה התורה והאמונה באלוקים, כי רק הוא, כמו שבן גוריון אמר פעם, אפילו בן גוריון שהיה מאוד רחוק, שלא מאמין בניסים בארץ ישראל, עצמו אמר, אני ניווטתי את הספינה, אבל הרבה פעמים הספינה סטתה, לא שעתה להנהגה שלי, והיא צדקה. גם הרגיש הכל משמיים כאן. מי שמנהיג את מדינת ישראל יודע שרק בניסים אנחנו חיים פה. ונתניהו ער וקשוב לזה, כנראה. זה זכותו, וזה שפרו, ואנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שהיה לנו פחות 12 שנים את ההנהגה שלו, שהביא לנו הרבה, כל כך הרבה טובה, השם יעזור, שהשלטון השמאלני הזה יהיה קצר מאוד, שמיד יבוא כבר המשיח, ואם חלילה המשיח עוד ישתה, פחות יחזור להנהגה של נתניהו, שהוא חמור של המשיח, חמור טוב.